בונה צ'אפו, יש לי דודה למשהו מתוק. אז קבל את זה. שיר פורימון 2019, ממתיקים. כל כך הרבה מבנים, איפה להתחיל? מאיפה להתחיל, צ'אפס? דופק פה עם כולם, עם כל החברים. שבט ירקון, פורימון בגליל. עמוק כבר מחכה, אז תנו לו לשיר. חרוזים של ירקון, ירקון פורימון. זה בכלל לא נדוש. פורימון שיגעון. חייב להכניס את זה איפשהו. נו צ'אפו די זה כל שנה בפזמון. אז בוא תיכנס ובוא תרים את האווירה, את הקלף ואת המבנים. שמעתי שעומד להיות ממש קיים, פורימון עולם הממתקים. ומי המוזמנים? כולם מוזמנים, חניכים, שחבק וגם מורים. כמה זה עולה? 30 שקלים, בחינם, לחניכים. רק ב-23 לשלישי, חובה לבוא מחופש, תרגיש חופשי. איזה פורימון נורמלי, מאלי. וואו, כמה בא לי. מרגישים את הטירוף, נהיה לי קצת חם. פורימון כזה עוד לא היה פה מעולם. 11 מבנים צריך לעלות על כולם. יש פיתה בגובה. כל כך הרבה מבנים, איפה להתחיל? דופק פה עם כולם, עם כל החברים. מי שלא קופט, לא חבר שלי. שבט ירקון, פורימון בגליל. קל. עמוק כבר מחכה, אז תנו לו לשיר. חרוזים של ירקון, ירקון פורימון, פורימון שיגעון. שגעת אחי, שגעת. נו שחר די זה כל שנה בפזמון. טוב. כבר עליתי על כל המתקנים, נלחמתי מול זוהר בגלדיאטורים, בקרוסלה עשיתי 10 סיבובים. וואי איזה כיף, כיף חיים. עמית מחכה לי בתחנות הקטנות, צ'חנונים אכלתי בכמויות, יש לי הרגשה שזה עומד להיות הפורימון הכי טוב עלי האדמות. וואי וואי, כניס לעגלה, 15 שקלים, פרסה ובהבטחה. וואי וואי, זה המספר שלי, זכיתי עכשיו בכפו איכותי. תבינו, אין לנו רק במזמן, בונים שם את שביל למטה, נהרדנו לבנות בבית הצרכן, ומיקי, מיקי, מיקי, מתה! כל כך הרבה מבנים, איפה להתחיל? דופק פה עם כולם, עם כל החברים. שבט ירקון, פורימון בגליל. עמוק כבר מחכה, אז תנו לו לשיר. חרוזים של ירקון, לא מתחרט עם תפוז. ירקון פורימון, פורימון שיגעון. נו די זה כל שנה בפזמון. בואנה אלמוג, תפסיק עם הקולה, יהיה לך חורים בשיניים. רב, אתה יודע מה אלמוג? מה אומרים? אלמוג גגתון. תגידו, מי ניצח בשבועות? עוצמה! בוא תהיה בדיחת שכבג. יאללה דניאל, שים פזמון אחרון, יא זלמן. כל כך הרבה מבנים, איפה להתחיל? דופק פה עם כולם, עם כל החברים. שבט ירקון, פורימון בגליל. הפורימון בכאן, אז בואו נשיר. חרוזים של ירקון, ירקון פורימון. זה בכלל לא נדוש. פורימון שיגעון, אני חייב להכניס את זה איפשהו. וזה בסוף, פזמון אחרון. אופיק.